מתחיל להתארגן. 8 דקות עד שהמונית למטה, 7 חברים בלימוזיין. לפני 6 בבוקר אני לא חוזר הביתה, 5 בחורות נכנסו לרחבה, 4 שניות נכנס למות של מכונה, 3 מהן תפוסות, 2 בתמונה. חייב להמר על האחת הנכונה, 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 חייב להמר על האחת הנכונה. 2 אפשרויות פה לידי ברונטה, זורק את הכדור, ננצח ברולטה, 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 ברולטה. יום אסל, יום באסל, וואי איזה באסה, איך שירת הדודו טסה, נסה, נסה, שאלתי כבאסה, אינו מקפית ואני ציק ססה. זרקתי את הכדור לצד שני, אם לא ברונטה אז אולי שני, פתאום קולט את זאת שלא ראיתי שנים. בזכותנו זכיתי במיליון דולר, עדן ברקע ויש מועבד, יצאתי בדד והלכתי לזוהר, שופר צעק לי ישר רק מתחיל להתארגן. 8 דקות עד שהמונית למטה, 7 חברים בלימוזיין. לפני 6 בבוקר אני לא חוזר הביתה, 5 בחורות נכנסו לרחבה, 4 שניות נכנס למות של מכונה, 3 מהן תפוסות, 2 בתמונה. חייב להמר על האחת הנכונה, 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 חייב להמר על האחת הנכונה. 2 אפשרויות פה לידי ברונטה, זורק את הכדור, ננצח ברולטה, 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 שתי אפשרויות פה לידי ברונטה, זורק את הכדור, ננצח ברולטה, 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 ברולטה,